שלום, אני אבא קריר, אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. אני רואה עכשיו אולימפיאדה. ראיתי אוקי שדה. אתם יודעים מה זה? אוקי שדה? זה כמו אוקי קרח, רק על שטיח רטוב. אין שדה. מה זה שדה? משחקים אוקי על שטיח רטוב עם כדור טניס. במקום דיסקית של אוקי קרח, יש כדור טניס. ומקל סבא, שמחזיקים אותו הפוך מפה, והם חופטים בכדור טניס על גבי השטיח, וזה משפריץ מים. ככה למדתי שהשטיח רטוב. והמקלות קצרים מדי, אז הם כולם מקופפים. כל המשחק רצים מקופפים. זה מזיק לגב. אני לא אוהב ענפי ספורט שמזיקים לבריאות. פתאום השופט היפני מוציא כרטיס ירוק. אני ראיתי מלא ספורט, תמיד יש כרטיס צהוב וכרטיס אדום. מה פתאום כרטיס ירוק? איזה שופט יפני חולה נפש? יכול להיות שהוא לא אוהב צהובים, למרות שהוא אחד מהם. הוא בעצמו צהוב. וכל הם לובשים שם, כל הספורטאים לובשים מגיני שיניים שגורמים להם להיראות כמו בריטים. יכול להיות שזה מחווה ללונדון 2012. אולי זה לא בכל האולימפיאדות ככה. פתאום מישהו נפל ברחבה, ישר צעקתי, פנדל! והשופט היפני אחרה הזה התעלם ממני. זה בדיוק כמו בכדורגל. ואז נכנסו 4 אנשים עם אלונקה שנראית כמו קנו. זה נראה כמו אמבטיה. מה, הם באו לרחוץ את הפצעים של הפצוע מהרחבה? ואיך שהם הגיעו אליו, הוא קם והלך. כאילו אין פציעה. זה ממש כמו כדורגל.